בוקר טוב, אני שמח לראות את כולכם שוב איתנו היום. היום אנחנו נעסוק בביקורת החברה והתרבות של אהרון דוד גורדון, שאותה הוא גיבש על רקע המהפכה התעשייתית. אבל כדרכי אני אתחיל עם אזכור חלק מהדברים שדנו באמת מול, וששוב יהיו רלוונטיים לדיון שלנו היום. אז קודם כל, אני אבקש אה, להזכיר שאתמול אנחנו שוחחנו על תפיסתו של גורדון לגבי המוסר, הדת והלאומיות, ובין הדברים השונים שעלו בדיון הזה, מצאנו שהמוסר בשביל אהרון דוד גורדון הוא התנהגות בהתאם, ‫כן? ‫ותשימו לב לניסוח שלו. Uh, הניסוח חשוב במיוחד, כן המוסר בשבילו, הוא התנהגות בהתאם לתחושת אחריות קוסמית לכל חיים ויצירה. זה היה אחד הנושאים, וכפי שאתם יודעים, העמקנו לא מעט בעניין הזה. הנושא השני uh, היה נושא הדת, שמצאנו, uh, כזכור לכם, אצל גורדון הדת והמוסר ‫קשורים בקשר הדוק גדול מאוד, וזה בגלל שהדת בשביל גורדון היא החוויה הקוסמית של אחדות הקיום, אחדות האורגנית של הקיום, שמתקיימת בכלל, אבל התקיימה בשביל האדם רק לפני שההכרה נתקעה אותו. מאותו אחדות, או שברה אותו אחדות. ומהדיונים אה, אה, על הדת והמוסר, אנחנו גם הבנו בסופו של דבר מהו הקשר בין דת ומוסר אצלו. התברר שבשביל גורדון, מאחר והדת אה, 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 היא החוויה של האחדות האורגנית, הקמאית אה, אה, של ה... ‫הטבע או של היקום, ואילו המוסר הוא התנהגות בהתאם לתחושת אחריות קוסמית לכל חיים ולכל יצירה בלשונו, אי אפשר שלא להסיק את המסקנה שבשביל גורדון זהו הדת. ‫או הרגש הדתי שמעורר ‫את תחושת האחריות המוסרית של האדם. ‫זאת אומרת, רק כשברגעים כאלה או אחרים שבחיי האדם ‫אנחנו מתנסים איכשהו, ‫חשים את יש לנו את התחושה. איכשהו שלמרות מה שאנחנו רואים בחיי היום-יום שלנו, היקום הוא בסופו של דבר אחדות אורגנית של הטבע הקוסמי בכללותו, החוויה הזאת היא שמעוררת אצל גורדון את תחושת האחריות. כמו שהוא אמר בקשר למעין המוסר, דמוי המוסר, עולם של בעלי החיים ששם הוא אמר שהאם בממלכת החי דואגים לילודיה כאילו הם חלק ממנה. אז כשהדבר מתרגם לשפת ההכרה שהדת מוסיפה לחיי אנוש יוצא שהאדם הופך להיות מוסרי, שהאדם הופך להיות בעל תחושת אחריות לכל חיים ויצירה רק אחרי שהוא התנסה אפילו ברגע מסוים ובודד בכלל היקום כחלק מהמציאות שמרכיבה גם את האני שלו. כמובן, מה שמחזיר אותו לדברים שהוא דיבר על הקשר בין שורש העני לבין העני. ‫העני לא חווה את האחדות הכוללת של היקום, אבל שורש העני, כמו בעלי חיים, יכול להיות שכן. אנחנו ראינו, וזה גם חשוב לענייננו היום, שגם הלאומיות אצל גורדון, קשורה למה שגורדון כינה בכתיבתו המאוחרת, למומנט הקוסמי של קיום האדם. מה, מה, מה הקשר בין לאומיות וקוסמיות? אז כפי שראינו אצל גורדון, מה שמגדיר את הלאומיות הפרטיקולרית, את אופיו של עם מסוים, הוא המורשת הדתית הרוחנית, שגם היא עוברת, אפשר לומר, כמעט באופן טבעי, בתוך המסורת החיה של העם במשך הדורות. וראינו כיצד, לפי גורדון, החגים, כן, אה, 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 ‫לא הזכרתי את זה אתמול, אבל למה לא להזכיר עכשיו? העניין של כל שבת... וחג נאמר על עליהם שהם זכר למעשה בראשית, זכר גם ליציאת מצרים, אבל העניין הוא שיש לו פה מימד קוסמי, קידוש על יין ולחם, כן? מכניס מימד קוסמי לעולם בגלל שיין ולחם הם כמעט, כמעט עדיין ביטוי של הטבע הבר בזה שהם למעשה המוצרים של המאכלים הראשונים שלא קיימים אלא אם כן האדם נכנס לתוך הטבע הקוסמי ואיבד את הדברים. ‫אז eh, eh, בכלל, במו, בגלל האופי הדתי-רוחני של מורשת העם, גם הלאומיות בשביל גולדון, או לפחות הלאומיות היהודית, ‫קשורה eh, במומנט קוסמי כלשונו. והדבר האחרון שיהיה רלוונטי היום בדיון שלנו, eh, eh, ואני רוצה להזכיר עכשיו מהשיחה של אתמול, זה מרכזיות המשפחה אצל גולדון. ראינו את זה אתמול כשגורדון תיאר את העם בכללותו כמעין משפך שקולט את הקוסמוס האינסופי באיזשהו דרך לתוכו ומתרגמת את האוריינטציה הקוסמית הזאת. לכל מיני צורות בחיי הפרט. ופה הדבר שהיינו צריכים להדגיש הוא שהקשר הזה בין העם לבין הפרט, בין המורשת הדתית הרוחנית של העם לבין תודעתו של הפרט, מתחיל במסגרת המשפחה. המשפחה, עוד פעם, לפחות בהקשרו של העם היהודי, הוא אופי המשפחה מותנה. עד גבול מסוים בכך שהמורשת הדתית רוחנית של העם שהמשפחה שייכת אליה מתרגמת ומנסית נוכחת ליחיד בתוך המשפחה. העניין החשוב פה הוא שוב שהלאומיות כאן היא סוג של לאומיות קוסמית, תחילת האני של הקולקטיב הלאומי מהזיקה עם הטבע הקוסמי, ממש כמו הדברים האחרים שדיברנו עליהם. ועכשיו אנחנו פונים לביקורת החברה והתרבות של גורדון, שכפי שאני אמרתי קודם, הוא למעשה ביקורת של החברה והתרבות שהתגבשו מבחינה היסטורית על רקע המהפכה התעשייתית. וכדי לקשור את הדברים עם כלל משנתו של גורדון, אני מציע שנתחיל בשימת לב למרכיב של ההכרה בכינון המהפכה התעשייתית. הדברים הם די ברורים כשחושבים עליהם, אבל זה דורש מאיתנו לשבת לאחור רגע ובכל זאת להתבונן בהם. ונזכיר לעצמנו מבחינה היסטורית כיצד נוצרה, כיצד התכוננה המהפכה התעשייתית החל מהמחצית השנייה של המאה ה-18, באופן שמתגבר באופן מיוחד במהלך המאה ה-19, אבל לזכור שמדובר במשהו שגם ממשיך ומתרחב עד עצם היום הזה בצורות שבזמנו של גורדון לא היה אפילו אפשר ‫לעלות עדיין על הדמיון. אבל בכל זאת, אז כיצד התכוננה המהפכה א -א -א, התעשייתית? גורדון, כפי שתכף נראה, טען בצדק. אני חושב שזו פשוט הערכה א -א -א, היסטורית נכונה, וקשה לי א -א -א, לדמיין שההיסטוריונים יחלקו בעניין הזה. אני בעצמי לא בקיא בתחום הזה של ההיסטוריה. אבל גולדון קובע במפורש שהמהפכה התעשייתית היא תוצאה של שילוב של שלושה גורמים. שלושה הגורמים האלה הם המדע, הטכנולוגיה והכלכלה הקפיטליסטית. ואפשר להבין מבחינה היסטורית איך זה קרה. קודם כל אם נרצה למקד את נקודת המעבר למהפכה התעשייתית בהיסטוריה האנושית, צריך למקד, אני מניח, דווקא את הטכנולוגיה. בגלל שהמהפכה התעשייתית היא בעיקרו של דבר מהפכה במבנה החברתי של האדם, למעשה בכל הפינות של חיי האדם, גם מהפכה אגב בתודעתו, כשמה שמחולל את המהפכה זה היכולת של האדם לבנות מכונות עצומות, גדולות, שיכולות לשרת, והנה הצד של הכלכלה. ‫לשרת את בקשת הרווח הכספי. ‫אבל העניין, הרי לשם כך נבנו המכונות הגדולות, ‫לשם כך נבנו הספינות ‫שהביאו סחורות של התעשייה החדשה ‫אל כל הפינות בעולם. ‫אבל איך הדברים נעשו? ‫אין ספק שהדבר המרכזי ‫הוא הטכנולוגיה. ‫אם הטכנולוגיה שהתפתחה ‫לקראת סוף המאה ה-18 ‫ובהחלט במאה ה-19, ‫כל חיי המסחר, כל חיי התעסוקה, ‫כל חיי החברה של האדם השתנו. ‫זו תוצאה מעוצמתה ‫של הטכנולוגיה המודרנית. ‫אבל שוב, הטכנולוגיה ‫לא יכולה להיבנות, ‫אלא על בסיס מחקרים מדעיים ‫אימפריים בתחום מדעי הטבע ‫שקדמו להם. ‫ומדעי הטבע, כן, לא רק, גם פילוסופיה, גם תחומי עיון אחרים, ‫אבל בוודאי מדעי הטבע ‫הוא ביטוי של התפתחות ההכרה האנושית במשך הדורות. ש... ‫זו אותה הכרה שלפי טענתו של גולדון, ‫מנתקת את האדם מהטבע. ‫אז בואו נראה בטקסט הראשון ‫כיצד גולדון עצמו אומר את הדברים האלה. ‫אז כך כתב גולדון במפורש: ‫בדורות האחרונים, ‫בזמן שהמדע עלה למעלה ראש, והביא לעולם טכניקה שלא שיערו הדורות הקודמים. בא הקפיטליזמוס בין הטכניקה המשוכללת והעיר הקרועה מהטבע והשליט את המכניות על הטבעיות. הוא גמר את הריסת התא הקיבוצי, האומה, והוליד נטייה לתת לאנושות בכללה צורה של קיבוץ מאטומים בודדים, מאישים פרטיים. הקיבוץ האנושי, מאחר שנתלה ממנו נשמתו, נהפך להרכבה מכנית בלי כל רוח חיים במובן אה, הקוסמי. עכשיו ברור, המדע כפי שאמרתי מסמן פה את התפתחות ההכרה שמנתקת את האדם מהטבע. המדע כונן את הטכנולוגיה המתקדמת של העת החדשה ושינה את פני החברה והתרבות במהירות רבה אולי עד כדי כך, ופה אני מבין שאפשר להתווכח על הדברים, אבל זו לא הפרזה גדולה מאוד כדי לומר שהטכנולוגיה המודרנית של החברה שעליה קיימת, הבסיסה קיימת, החברה המתועסת, לא רק עובדת בתוך הטבע, אלא עד גבול מסוים אולי אפילו נוגסת בתוך הטבע. ‫חשיבות הקפיטליזם, שלא נרחיב עליה, ‫זה שהקפיטליזם הוא המניע. ‫הרי הטכנולוגיה נלקחה, כן, ‫שהוא לבניית תעשייה ‫מסיבות כלכליות ולמען הרווח הכספי. אבל מה שהדאיג את גורדון במיוחד זה השפעת המהפכה התעשייתית הטכנולוגית על האני של האדם ועל דמות של האדם. ולשים לב, יש שני דברים פה שקשורים זה בזה שהשתנו במהירות רבה החל מסוף המאה ה-18. הדבר הראשון הוא שהמבנה המשפחתי הקהילתי שאפיינה את החברה, או לפחות, אני חושב, החברה העולמית בכלל, ‫אבל בוודאי את החברה המערבית, לפני המהפכה התעשייתית, ‫כן, המסגרת המשפחתית הקהילתית של החברה הוחלפה במסגרת חברתית קוסמול, קוסמופוליטית וביורוקרטית בעלת... ריבוד, אופי חברתי ריבודי חדש עם פועלים שאולי היגרו לא מזמן מהכפר אל מרכזי הערים שבהם נמצאו המפעלים החדשים ובסופו של דבר בני האדם ותודעתו של האדם כאן כיחיד נעשו תלויים בכוחות המעצבים של התעשייה ושל צורכי התעסוקה במקום שיהיו תלויים על היחסים החיים והאינטימיים שבין בני המשפחה בתקופה הקודמת. והדבר הנוסף שצריך לשים לב אליו לדעתי פה הוא התוצאה של המעבר הזה שפעם תיארו אותו כמעבר מהכפר אל העיר. הרי בשביל גולדון, ופה המקום, אני צריך לבקש מכם לזכור עוד פעם, מרכזיות המשפחה במשנתו. לזכור שבשביל אהרון דוד גולדון, זהו כתוצאה מהיחסים הטבעיים, היח... יחסי החיים האינטימיים במסגרת האופי האורגני של המשפחה, ששם נולד רוחו של האדם. וששם רוחו של האדם נמצא כמחוברת עדיין עם כוח היצירה של הטבע עצמו. כן, זו תפיסת עולמו של גורדון. העניין הוא שעם החלפת החברה המשפחתית, הקהילתית, המסורתית, בחברה ביורוקרטית, קוסמופוליטית, שבו יחסים בין בני אדם ‫מטווחים, ‫על ידי מערכת חיצונית ‫ומנעקרת, כן? גם רוחו של האדם נעשה דל יותר, וחסר לו מקור התזונה מהחיים שלפי גורדון רוחו של האדם זקוקה לו. וזה מה שמסביר את הלשון שאנחנו מוצאים בסוף הטקסט של גורדון שקראנו קודם, כשהוא אומר שהמהפכה התעשייתית... הרס את התא הקיבוצי, הרס את האומה, הוא הרס את העם האתני שכמעט ולא קיים יותר. ובכך, לפי טענתו, החברה האנושית נעשה לקיבוץ של אטומים בודדים מנוכרים זה לזה, ובסוף, כפי שהוא אמר, ‫נתלה הנשמה, נשמת החיים של אותו קיבוץ. אנושי וכדי להבין את עומק המחיר שהאדם משלם בגלל השינוי הזה שחל בחברה האנושית, נקרא בבקשה את הטקסט הבא. שפה הדברים באמת, כשאני קורא אותם, הדברים, איך אני אומר, נוגעים בתחושת האחריות שלי כלפי עצמי, משפחתי, כלפי בני אדם אחרים, אם לא כלפי כל חיים ויצירה שביקום. בגלל שמה התוצאה מבחינת האני האנושי ומבחינת דמותו של האדם על רקע המהפכה התעשייתית לפי גורדון? כך הוא כותב, תשימו לב, הטבע מקבל אופי של חנות למכולת. ‫מכולת זו מילה שאנחנו עדיין משתמשים בה, כן? כן, הטבע הוא לא טבע כבר, הוא הפך להיות חנות או מכולת של מוצרים, של מחסן, ולא של מקור החיים כשהוא אה, לעצמו. השדה הזרוע והיער נערכים בכך וכך מידות תבואה, או בכך וכך עצים, בכך וכך כסף. הבהימה, החיה והעוף נערכים במשקל הבשר, או במחיר האור, הצמר, כוח העבודה וכן הלאה. יחס אחר לטבע, ששועבד לטובתו של האדם, איננו קיים. וכל זה פועל בלי הפסק, בכל עת ובכל שעה. אין פלא כי האדם נעשה דומה לצמח פרזיטי, מחוסר כוח לנוק חיים ‫מקרני האור של השמש ומגלי הרוח של uh, הארץ. ‫טוב, אני חושב שהדברים מדברים בעד עצמם, ‫אבל בואו בכל זאת נסכם אותם כדי שנראה את ההיגיון שבדברים. ההכרה מטיבה הופכת את המציאות לאובייקט, כן? בגלל שכך ההכרה היא פעולה רפלקטיבית. זה לא אני מדבר מעד עצמו וזה לא חוויה. ‫של אני, אלא זה אני חושב, אני מכיר. ‫הדפוס של ההכרה מובנה בתוך, ‫הייתי אומר, הכוח המעצב ‫של הטכנולוגיה החדשה ‫ודרכי המסחר והתעשייה החדשים, ‫כן, שאלה מעצבים את תודעתו של האדם, ‫והאדם עצמו מתחיל לראות ‫את כל מה שסביבו כאובייקט. ולכן התודעה המכירה לא מתייחסת יותר אל הטבע כמקור של חיים, אלא כאובייקט שמאחסן בתוכו מוצרים שכל חשיבותו וכל חשיבותם הוא חשיבות פונקציונלית. איך אני ארוויח מזה? איך אני אהנה מזה? אבל זה אובייקט לשימוש שלי. ובמסגרת הזאת, אם כן, קודם הטבע הקוסמי הופך מלהיות דבר חי ללהיות אובייקט של ההכרה, אבל אחר כך אותו הדבר קורה לאדם עצמו. אחד הדברים שאני לעולם לא מסוגל להשלים אותם זה הטבעיות שבה אנחנו מדברים על חיי אדם היום באופן... אובייקטיבי, כשמשהו בא מנשמתו של האדם ומעומק ומעו החוויה של עם, אנחנו אומרים שזה בתוך ה-DNA של העם. DNA בא מביולוגיה מב... א... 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 כמדע, איפה החיים, איפה הרוח, וכך הלאה. בכלל מה שקורה פה לגבי האדם זה שאותו אדם... שמתוך הכרתו יצר את כל המערכת התעשייתית, הטכנולוגית, הכלכלית, ואם תאמצו, גם התקשורתית, התודעתית הזאת, כן? ‫הוא הפך כסובייק, התחיל כסובייקט יוצר, אבל התודעה והמערכת המציאותית שהוא בנה הופכים אותו לאובייקט, עד שבתור אדם שיצר את המערכת, הזאת ומפעיל אותו, האדם הופך, הפך לישות, מנצל אחרים. מנצל את הטבע ומנצל בני אדם אחרים, שגם אותם הוא רואה כאובייקט לשימושו. אבל אותו אדם שיצר את המערכת ומפעיל אותו, בסופו של דבר, הופך גם להיות מנוצל. בגלל שכפי שאמרתי, הוא כמעט חסר יכולת... להתעלות על עצמו, לראות את עצמו כסובייקט חי החווה את המציאות עוד לפני שהוא פועל על פי תכתיבי המציאות הכלכלית, התעשייתית והמסחרית הקיימת והשולטת בו, אם לא עד תום, ‫כמעט עד תום. ‫מה שמביא אותנו לנקודה האחרונה שלנו היום, הציונות. ‫וזה דבר מרתק. ‫על רקע הדברים האלה ‫אנחנו מתחילים להבין שלציונות ‫יש, הייתי אומר, אולי תכלית אחת. ‫אבל שקיימת במישורים שונים ‫של הקיום האנושי. ‫הציונות כמובן היא קודם כל ‫פתרון גם בשביל גורדון ‫לבעיות הקיום של העם היהודי. ‫העם היהודי נותק מהטבע של ארצו ‫וחי בגולה במשך דור, דורות רבים. ‫כן, הציונות, מבחינות של, של גורדון, ‫שוב, בכל מיני מישורי מציאות, נועדה לתקן את הקיום היהודי ולחבר אותו מחדש עם טבע ארצו. במובן הזה, לגורדון, במישור מסוים, כמו לכל חבריו, וגם א -א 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 -א, כפי שמוצאים בחוגים ציוניים אחרים, ‫גאולה הוא הניתוק של העם מטבע ארצו. גאולה שהציונות מביאה היא החזרת האדם ל... לארצו ולטבע ארצו. אבל כבר בהקשר של העם היהודי עצמו, גורדון טוען, כפי שכבר ראינו, שאותה גלות שהציונות אמורה לגאול את האדם היהודי ממנו, הוא לא רק הגלות של הטבע הארצי של ארץ ישראל, הוא גם גלות מחיי הטבע שנדרשים בשורש האני של האדם, חיי הטבע שנעל... המטרה היא לחזור לחיי הטבע במובן העמוק, הקוסמי של המילה, ולעצב בצורה זו מחדש את האני של ה... חלוץ היחיד, את האני של היהודים או של העם בכלל, אבל יש פה גם עניין נוסף בשביל גורדון. בכל הדברים שהזכרתי עכשיו, כמובן שהציונות פותר, אמורה לפתור את בעיית הגלות של העם היהודי. הציונות אמורה לגאול את היהודים ואת העם היהודי מבחינה ארצית חומרית ומבחינה תרבותית רוחנית, מהגולה שהעם שרוי בו. אבל והנה הדבר היפה והחשוב, שלצערי שוכחים ממנו יותר מדי בזמננו, גורדון ראה את הציונות, או לפחות מפעל הבנייה הציוני של העלייה השנייה בארץ ישראל, גם כדבר שאם הוא יצליח יוכל לשמש כדגם לגאולת האדם בכלל מהגלות שמאפיינת את יחסו המנותק אל הטבע. ‫הגלות במובן האנושי הקוסמי ‫הוא שוב הגול, הניתוק מהטבע, ‫שאדם אין, במצב שלו, של הניתוק הזה, ‫אינו אדם שלם, ‫והוא צריך לחזור אל הטבע ‫באמצעות עבודה, באמצעות יצירה, ‫כדי להיות אדם שלם, ‫והוא קיווה שמפעל הבנייה ‫של העלייה השנייה ישמש... כאפשר לומר, דוגמה ומופת ‫לנושות כולה בתיקון דרכיו. פה נראה בכל אופן איך גורדון ניסח את הדברים בקשר לעם היהודי. כשהוא כותב, ועם זה נסיים היום, קריאתנו משורשנו, מקרקענו הטבעי, מארץ ישראל והשעבוד בגלות, פעלו להרחיקנו מכל החיים הטבעיים, מכל עבודה פרודוקטיבית, עשו אותנו לעם פרזיטי. גם בחומר, גם ברוח. לקויים אנחנו בגוף, לקויים בחומר, בחיינו הכלכליים, ולקויים ברוח. רוחנו הלאומית, עצמותנו הלאומית, לא התפרנסה במשך הגלות. אלא משרידי העבר ומשולחן של אחרים. מתוך גח, כך, גם לבושה העצמי של העם היהודי נקרע מעליה, והיא לבושה קרעים מלבושים של רוחות זרים. עתה, כשואפנו לשוב לתחייה לאומית, אנושית ואישית כאחת, עלינו לתקן את זה ובמידה גדולה לברוא את כל זה מחדש. עלינו לשוב אל הטבע, אל העבודה העצמית ואל לשוננו העצמית. ואני מציע שנעבור מכאן לשאלות וגם הערות, כמובן, אם ישנם. אוקיי, אז נתחיל. קודם כל חווה שואלת, האם אין בתחושת האחריות היבט של עליונות האדם על הטבע? וכן תחושת הדאגה היא מותר האדם מן הבהמה. שאלה מצוינת, ואני גם מבין מדוע חלק מהדקויות שהזכרתי במשך השבוע לא יהיו הדברים המרכזיים אצלך, אבל כשאת שואלת את השאלה הזאת, אבל זו שאלה כל כך חשובה, אני רוצה באמת להתייחס אליה כמו שצריך. מי שקורא באופן עקבי את כל כתיבתו של גורדון, לא יכול לשאול את השאלה הזאת, כן? ‫מצד אחד, גורדון מתייחס להכרה כאור, כאור גדולה, כן? ‫ההכרה באמת מאירה את החיים. הבעיה היא שההכרה היא לא מקור של החיים. לזכור, בקשר לעניין של הדאגה, הדאגה לאחר קיימת בממלכת החי. הדוגמה שהוא הביא זה היה דאגת האם לילודיה. אבל שם הדאגה היא טבעית לגמרי. ופה אפשר להבין איך גודל לא מזלזל בהכרה. הוא לא חושב שאפשר או אפילו צריך למחוק אותה, רק לשים אותה בפרספקטיבה. תחושת האחריות בשבילו באה מהיותי אני מעוגן בטבע, בתחושתי שעולה משורש האני, שהאני כולל את המקור של אני בתוך הטבע האינסופי. כשאני חווה את הטבע האינסופי כחלק מעצמיותי, שם בשביל גורדון עולה תחושת האחריות, וזה לא תוצאה, זה לא, יצ... זה לא המצאה של ההכרה. אלא מה? בגלל שיש בני אדם, צריכים למצוא את הדרך לתרגם את האחריות הטבעית כלפי כל חיים ויצירה לנורמות חברתיות, וזה מה שנעשה במסגרת המשפחה. ‫אז... אם יש פה ביטוי של מותר האני או מותר האדם אה, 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 הוא רק בזה שעובדתית האדם הוא בעל הכרה. מקור הערכים צריכים להיות מטווחים בצורה נכונה בתוך ההכרה וזה אומר בהתאם לטבע לפי גורדון. אבל ההכרה היא לא מקורם של הערכים, ולכן גם אם רוצים לדבר על מותר האדם פה, זה רק עניין עובדתי מוגבל מאוד. שמואל, האם גורדון היה אדם דתי שאצלו אלוהים היה טבע עצמו? יכול להיות שיש מי לחלוק על זה, שחולק על זה, אבל כפי שראיתם, <אז> uh, במשך כל הסדרה הזאת, כן. אני בהחלט, אני לא חושב שאפשר עניינית להתחמק לת... מכך שגורדון היה פנתאיסט גמור, ‫ושהטבע ממלא אותו ברגשות וחוויות דתיות כמו uh, אפשר... Uh, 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 ‫שמקבילות במובנים מסוים לחלק מהדמויות המרכזיות בתוך החסידות, אבל תפיסת העולם שלו שונה לחמרי. הוא פנתאיסט. ‫מההתחלה עד הסוף, לפי הערכתי. ‫תוכל לתת... ‫הדרכה של גורדון היחנכה ‫מהדמויות שאיתן בקשר. ‫אז חלק מהדברים הזכרתי, ‫אני חושב, אתמול או שלשון, ‫שלשום בקשר לחיים שלו ‫בתחום המושב. ‫אני אדבר פה בארץ. ‫עלייה השנייה, אולי צריך לזכור. מאוד מאוד משמעותית מבחינת המורשת שלה והשפעתה על התפתחות היישוב היהודי החדש בארץ ישראל. אבל קהילת הפועלים של העלייה השנייה הייתה קטנה מאוד. אם אני זוכר נכון, ההיסטוריונים דיברו על בסך הכל, לא היו יותר... אני לא, ‫לא התקופה של העלייה השנייה, אלא קהילת הפועלים של העלייה השנייה. שבסך הכל במשך כל השנים, לא היו יותר, אני חושב שדיברו על אלף אה, אה, חברים אה, בקהילת הפועלים אה, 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 זאת, ‫ושקהילה, אה, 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 בכל זמן נתון, כנראה לא יותר מ-200 איש. זה דבר שמדהים. אני מקווה שאני לא מבלבל את הנתונים, כי שוב, אני לא היסטוריון, ‫אבל אלה נתונים שהייתי צריך ללמוד אותם. בכל מקרה, הייתה קהילה מאוד קטנה. ‫ואז באופן טבעי כל הדמויות המרכזיות הכירו זה את זה. אז, ‫אבל מבחינת האנשים שהיו קרובים אליו, ‫צריך להזכיר את הסופר יוסף חיים ברנר, ‫ולזכור, כל בני העלייה השנייה ‫היו בערך, כשהוא עלה לארץ, ‫מחצית הגיל. ‫גורדון היה בן 48. ‫חלק גדול מהחלוצים הצעירים ‫היו בסביבות הגיל 20, נאמר. ‫אז יוסף חיים ברנר היה מאוד מאוד קרוב עם גולדון, ‫והשיחות ביניהם, שיש אזכור של חלק מהם בספרות, ‫פשוט מרתקים. ‫חבל שאין זמן להיכנס ‫לאישיותו של ברנר, ‫בגלל שחלק גדול, ‫כשגולדון מדבר על חשיבות המורשת הדתית הרוחנית, ‫הוא מדבר נגד חברו ברנר. בין היתר, גם äh, בקשר לגורדון, היה ברל כץ נלסון שלקח של הרבה מהרעיונות של גורדון ואז ביקש למסד אותם äh, וגורדון äh, הגיב בצורה שלילית שהרעיונות האלה הם אנטי מיסוד, לא למען מיסוד והרבה מאוד äh, דמויות אחרים, חבל שאני לא יכול äh, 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 להתייחס לכולם äh, פה עכשיו. מירב שואלת האם גורדון דיבר על הבדל בין הקבוצה האינטימית לזו הגדולה? אז אני לא זוכר באופן מפורש. הרי כשמדברים על הקבוצה האינטימית, אז הדוגמה היא דגניה, או המושב נהלל בראשית ימיו. טבנקין, שכמובן גם הוא היה בקשר עם גורדון, עוד דמות מרכזית בעלייה השנייה, דגל ברעיון. ‫של מאוחר יותר לקראת סוף העלייה השנייה, ‫במיוחד עם תחילת העלייה השלישית, ‫דגל ברעיון של הקיבוץ הגדול. ‫אבל רעיונות כאלה היו אצל טבנקין ‫ואצל אחרים קודם לכן, ‫וברור שכשגולדון מדבר ‫בקשר למושב נהלל, למשל, ‫ואומר, תבנו את חיי הציבור שלכם ‫על בסיס היחס האורגני בין יחיד וקהילה. כן, וצריך לדאוג שיש זיקה אינטימית בין היחיד לבין הכלל בתוך המושב. אין לי ספק שהוא מדבר נגד הרעיון של הקיבוץ הגדול של טבנקין, ועוד כאלה וכאלה. עכשיו, הנה, נדב, מהו טבע עבור גולדון? אז בזה חזרנו לשיעור הראשון, ואני אזכיר, הטבע... הוא מונח שזהה עם הקוסמוס, עם היקום. המציאות כולה, ההוויה כולה בשביל גורדון, היא בריאה עצמית מתמדת, שבעלת אופי אורגני, שבו המכלול של כל תופעה, כן, כמו העלים והענפים עם העץ, הם יחסים אורגניים. כל המציאות בשביל גורדון היא מציאות אורגנית, עם יחסים כאלה בין פרט לכלל ‫שבורט את עצמה או מחדש את קייה בכל יום תמיד באופן שוטף. הטבע הוא משהו חי ולא עובדתיות נוטרלית. האם גורדון התייחס לנטייה הטבע... הטבעית של בני האדם לרוע, או שהוא רק... משום מה זה לא זז, וקשה לי לראות את השורה הקטנה, התחתונה, למה הוא לא זז... האם הוא... אה, שהוא רק מאשים את המהפכה אה, אה, התעשייתית. אז זו באמת שאלה מצוינת. מקוצר הזמן יש עניין חשוב מאוד שלא יכולתי אה, אה, להרחיב בעניינו. אבל אני אעשה את זה עכשיו, אה, גם אם זה ייקח שתי דקות, וזה חשוב מאוד. בשני מישורים שונים, אני אומר את הדבר הבא. פירוש הדבר שההכרה, אני אגיד את זה אחרת, הרוע הטבעי של האדם, במידה שאנחנו מתייחסים אליו כאל רוע, הוא רק דבר אחד, שכדי להישרד בעל החיים מוכן להרוג. הוא מוכן גם לקחת את האוכל. מיצור אחר כדי שהוא יישרד. זאת אומרת, מה שאנחנו מתייחסים אליהם כמעשים רעים בתוך הטבע זה חלק מתופעה שבבניין החיים יש לו גם צד חיובי. האדם צריך לעשות מה שהוא צריך כדי להישרד. וזה כל עוד מדברים בצורך חיים אמיתי להישרד. לפי גורדון, אם אני מבין אותו נכון, אנחנו מתייחסים למעשים כאלה, הרג, גזילה, כל דבר שאפשר להעלות על דעת, כעניין רע בגלל שהדברים האלה קיימים אצל בני אדם, גם כשזה לא מתחייב מעצם החיים עצמם כדי להישרד. אז מהבחינה הזאת אני לא יודע אם גורדון יסכים שיש רוע. ‫בעולם החי. ‫בעולם החי אין טוב ואין רע. ‫יש את הדינמיות של החיים. מה ש... ‫הטוב בשביל גולדון ‫בעולמו של האדם ‫הוא המוסר, ההתנהגות, ‫שתואמת את צורכי החיים האמיתיים, ‫ולכן זה כולל בסופו של דבר ‫גם הזדהות סולידריות, ‫בגלל שיתוף פעולה ‫בין אנשים מזדהים, מגביר ‫את החיים בשביל כולם. ‫גם זה חלק מהטבע בשבילו. ‫הרוע בעולמו של האדם, לפי גורדון, ‫מה בא מהדבר הבא, ‫ופה הדבר החשוב ביותר, במיוחד בקשר לעניין הטכנולוגי ‫והמהפכה התעשייתית. ‫תשימו לב, מה הטכנולוגיה מסוגלת לעשות ‫כבר במידת מה בזמנו של גורדון, ‫ובהיום בצורה כמעט בלתי מוגבלת. הטכנולוגיה מסוגלת לנצל מסקנות בתחום הפסיכולוגיה. המחקר הפסיכולוגי כדי לדעת כיצד ליצור סמל זהות שיוצר מניפולציה של אינסטינקט החיים. כל עולם הפרסום כשמדובר בשיווק המסחרי, או אם מדובר בחיים הפוליטיים והשיווק הפוליטי. ‫הטכנולוגיה, בש, ב, בעזרת התקשורת, יוצרת סמלי זהות. כשמישהו רואה אותם, הוא מיד אומר, אה ah, כן, זה אני, זה מבטא את עצמיותי. אלא מה? מדובר בקשר אסוציאטיבי שאנשי השיווק יצרו. לא מדובר בהתעוררות של הזדהות טבעית עם משהו שבהכרח קשור לעומק החיים שלי, אלא רק שכבה אחת שנובע ממנו. לא איך אני דתי ואיך אני חווה את הקוסמוס, אלא התמונה של הכיפה, או התמונה של הדבר הזה. ‫כך, לפי גולדון, ההכרה, ‫ובמיוחד הטכנולוגיה המפותחת, ‫מעצבת דינמיה של מציאות ‫שמנצלת מה שאנחנו רואים ‫כ... איך נאמר? ‫היצרים הכי שליליים שלנו. ‫אלא מה? מדובר ביצרים ‫שבמאבק על ההישרדות יש להם משמעות חיובית. אבל בעולם ההכרה של המהפכה התעשייתית, הם פשוט עניינים של מניפולציית הקיום והתודעה וה, של האדם, ולא קשורים לצורכי קיום אמיתיים. טוב, אני חושב שנגמר הזמן. אני מתנצל בפני אלה שלא הספקתי להתייחס לשאלותיהם. ‫אני א, שוב מודה לכם, ‫ומחר א, אנחנו א, נדבר... על עבודת הרוח. כן? דיברנו על עבודת האדמה כעניין של העבודה, מחר עבודת הרוח ויעדי הציונות בכללותו. תודה רבה להתראות.